שלום לכם מכלכליסט TV. העולם הנוצרי חוגג את חג המולד, אבל על רקע המחאה החברתית שרווחה בעולם בחודשים האחרונים, יש גם צלילים אחרים, צליל ביקורת על האופי שלבש החג הזה בשנים האחרונות. שלום לטלי שמיר בניו יורק. אהלן עוזי. טלי, מה את יכולה לספר לנו על האווירה בניו יורק בחג המולד? האווירה בסך הכל טובה אצל רוב האנשים, חוגגים וקונים מתנות אחד השני כאילו הם מחר, שמים אותם בגרביים ומתחת לעט. יחד עם זאת יש הרבה קולות של ביקורת בניו יורק ובכלל בארצות הברית, שמדברות נגד בעיקר הפן המאוד חילוני צרכני שקיבל החג הזה, שהוא במקור חג נוצרי דתי, שהפך להיות חג של קניות וסנטה קלאוס שמן בפה. האם מדובר בתופעה חדשה יחסית בחברה האמריקנית? מדובר בתופעה שיש לה הרבה תקדימים היסטוריים, אבל השנה הגיע לאיזשהו שיא, הן מימין והן משמאל. ממש מעניין באמת שזה מין ביקורת שמאחדת לשני הצדדים. לצד השמאלי של המפה יש לך את אנשי תנועת אקיופיי, שמבקשים להחזיר אחד את המשמעות האמיתית שלו, מדברים על ישו כסוציאליסט, עושים כל מיני דברים כמו להתפלל ולהקריא מנאומי מרטין לותר קינג, להתכנס ביחד ולאהוב אחד את השני ולא לקנות אותם דברים מיותרים. מצד שני יש לך את האנשים מהצד הימין הדתי הנוצרי השמרני שמדברים על המלחמה על קריסמס, מדברים נגד כל הסיפור הזה ש... קריסמס, ארצות הברית היא הרי מדינה שמנסה לפחות להפריד בין דת למדינה, אז אסור לך במקומות הרשמיים להראות סמלים נוצרים, סמלים דתיים. במדינות מסוימות אתה לא יכול לשים כוכב על העט כדי שזה לא ירמז לישו. אם אתה עובד במשרד ממשלתי, אתה לא יכול להגיד לעובדים שלך קריסמס שמח, אתה צריך להגיד להם חג שמח. והחילול הזה של קריסמס יצר איזה מין תערובת כזאת של חג צרכני שאין לו הרבה משמעויות מעבר. טלי, אני מבין שגם ארגון יוניצף של האום הצטרף לחגיגה הזאת. כן, יוניצף יצאו באיזושהי פרסומת שבה סנטה מתואר בתור איזה מין שמן שחקן כזה כפי שהוא, אבל שמחלק מתנות רק לילדים שיש להם, בדרך איזושהי מתנה, ועושים שם מזרקים ותרופות, הוא כזה נגעל, אומר, מה אתה לאפריקה, אני לא עושה מדינות עניות. הרבה אנשים כעסו על הפרסומת הזאת, אבל הרעיון הזה של סנטה כדמות צרכנית הוא לא חדש. אם כבר מדברים על סנטה קלאוס, האם יש כבר גרסה רשמית וידועה על מי הוא סנטה קלאוס ומאיפה הוא הגיע? רוב האנשים לא יודעים מי זה סנטה, רק יודעים שזה איש אמן שנותן מתנות. הוא קצת מבוסס על סיינט ניקולס מהברית החדשה, הוא קצת מבוסס על כל מיני דמויות אחרות. אחת האגדות האורבניות שמסתובבות זה שסנטה קלאוס הוא המצאה של קוקה קולה. זה לא מדויק, אבל זה לא לגמרי לא נכון. קוקה קולה באמת התחילו לשלב את סנטה קלאוס בפרסומות שלהם בשנות ה-30 כדי לשווק את כל המשקה גם של חורף, לא רק של קיץ. והם השתמשו בדמות הזאת עם המעיל האדום, השמן, הצוחק. הוא איכשהו ככה התקבע בתודעה כסנטה המוחלט, אבל פעם היו כל מיני סנטות. תודה רבה, טלי שמיר. בקצב הזה נראה שגם ספיידרמן וסופרמן יקבלו בקרוב חג דתי משלהם. ותודה גם לכם שהייתם איתנו, להתראות מכלכליסט TV.